שנת 2015 הייתה שנה מלאת תהפוכות. המשק הסיני הציג לרגע פוטנציאל למשבר גדול וערער את כל שווקי העולם. אירופה קורעת תחת נטל המהגרים, והטרור מרים את ראשו בכל מקום. הריבית בכל העולם בשפל, וכיוון השווקים ממש לא ברור. נמצא איתנו היום מר אודי אלוני, הבעלים והמנכ"ל של אתר פנדר, המתמחה בשוק ההון. שלום אודי. שלום נועם. אז איפה אנחנו נמצאים? לפני משבר, במהלך משבר, אחרי משבר, עושה לנו קצת סדר. אמרת את זה בסוף, אחרי משבר. היה לנו משבר ב-2008, ואנחנו נמצאים אחרי המשבר הזה, כשבכל הזמן הזה היה מאמץ עילאי של כל הנגידים, בעצם להזרים כסף לתוך המערכת, והשלב הזה מתחיל להסתיים, ממש מחר, יש צפי לעליית ריבית ראשונה אחרי 8-9 שנים, ואנחנו מצפים בעצם שהכלכלות ינסו להתאים את עצמם חזרה לעולם הנורמלי של ריביות שהן לא אפס. בתקופה האחרונה אנחנו רואים בחדשות את שצף המהגרים שמגיע לאירופה, לכל רחבי אירופה. כמות כזאת של מהגרים שמגיעה בבת אחת למדינות, איך זה ישפיע על אירופה? האם זה יאחד את היבשת, האם זה יחזק אותה, או זה יחזיר אותם למדינות כלכליות נפרדות, כמו שהיה לפני הרבה שנים? אני אפתיע אותך. זה יעזור לאירופה להתאושש מהמשבר. בסך הכל אירופה מקבלת 2 מיליון אנשים חדשים, צעירים, שרוצים לעבוד, שרוצים להתקדם, שמשוועים לעובדים בגרמניה ובאירופה, והם יכולים להזרים דם חדש לכלכלה, וזה יכול לעשות להם רק טוב, אם הם ידעו להשתלב. אם השילוב יהיה טוב מבחינה, נקרא לזה תרבותית, אז זה יכול להביא לפריחה בגרמניה דווקא. אני קופץ שנייה לצד המערבי יותר של היבשת, מעבר לאטלנטיק. לאן הריבית הולכת? הרי ברור לכולם שהאמריקאים יכוונו את הדרך, והם יהיו המגדלור של שינוי הריביות בעולם. הזכרת קודם שיש צפי לעליות בריבית. מה לדעתך יהיה בעוד שנה מעכשיו? אם היינו מדברים בדצמבר 2016, איפה נעמוד ואיך זה ישפיע עלינו? תראה, נביא אני לא, במיוחד גם שכחתי את הכדור בדולח שלי, אז קצת יותר קשה לי, אבל התחזיות הן שהריבית תהיה 1%, 1.25% בסוף השנה הבאה, ואני אגלה לך סוד, אם הכלכלה תצמח ותתגבר על העלאות ריבית הראשונות האלה, אז הריבית באמת תגיע ל1%, 1.25%. אם הכלכלה תיעצר, גם הריביות ייעצרו, ואפילו ילכו אחורה. אין היום לאף אחד בעיה ללכת אחורה או ללכת קדימה, הכל בהתאם למה שיקרה. ואני קופץ עוד פעם לישראל. שוק הנדל"ן רותח. בשנים האחרונות היו עליות שאף אחד לא ציפה ואף אחד לא העריך שמסוגלים אפילו לעלות בקצב כזה. בשבועות האחרונים אנחנו רואים בתקשורת דעות לכאן ולכאן, כמו שאומרים, תלוי את מי אתה שואל. יש כאלה שאומרים שממשיכות העליות, יש כאלה שאומרים שיש ירידה. בדיוק, שים 3 ישראלים בחדר, יהיו לך 4 דעות. איפה אנחנו בעצם נמצאים? תן לי לתת לך כותרת. הנדל"ן בישראל, הדיור, הוא בועה. והבועה הזאת היא נובעת מהמשך מתמשך של ריבית מאוד מאוד נמוכה וחוסר אלטרנטיבות להשקעה. ומה שקורה היום בעצם זה השלב הראשון של העצירה ולפני הירידות במחירי הנדל"ן. אנחנו רואים את זה במכרזים של המחיר למשתכן, שבהם מחירי הקרקע נקבעים לפי מחירי הדירות שהקבלנים נותנים, וכבר אנחנו רואים ירידות של 30% במחירי הדירות החדשות שימכרו למחוסרי דיור, נקרא לזה. זוגות צעירים, אף על פי שזוגות צעירים היום זה גם אנשים בני 40-50 שאין להם דירה, הם יקבלו דירה במחיר מאוד מאוד זול, וכל הפרויקטים שנבנים סביב הפרויקטים האלה, גם המחירים שלהם יורדים, וזה גלגל שמתחיל להניע את עצמו. אתה יודע שהיום בישראל יש עשרות ומאות אלפי דירות ריקות. עכשיו, אתה גאון שלא מכרת, אם אתה בעל נכס כזה ריק, אבל אתה לא גאון אם המחירים יורדים. זאת אומרת, ברגע שיתחילו לראות את המחירים יורדים, אז גם בעלי הדירות הריקות יוציאו אותם לשוק, ואז ההיצע יהיה הרבה יותר גדול. נשאר במשק הישראלי. אי אפשר בלי לדבר על מתווה הגז. תקופה האחרונה, דבר שמעסיק בעיקר את כל העיתונאים הכלכליים, את כל הערוצים ואת כל רוב חברי הכנסת. מה קורה שם? תשמע, המתווה של הגז זה אחד הדרמות הכי גדולות במדינת ישראל, ובדיעבד אנחנו נסתכל על התקופה הזאת ונגיד שבאמת אולי אפילו לא עשינו מזה עניין כזה גדול כמו שצריך לעשות מזה. צריך לעשות מזה עניין, צריך להיאבק על המתווה הזה, כי המתווה הזה בסופו של דבר, כמו שאני רואה אותו, לא נותן פתרון
לא למי שתומך במתווה ולא למי שלא תומך במתווה. זאת אומרת, רוב הוויכוח הוא על המחירים, בעוד שהמתווה הזה לא מחייב את החברות בעצם להוציא את הגז מהאדמה, שזה בעצם מה שתומכי המתווה רוצים שהמתווה יעשה. ובאה הנגידה ואומרת, תשמעו, אין פה מחויבות של החברות להוציא את הגז מהאדמה. ואם, היא אומרת, אם המתווה הזה לא יצליח, ויש אפשרות שהוא לא יצליח, ואין חובה לחברות להוציא את הגז, אז המדינה צריכה לקחת את המושכות ולהוציא את הגז. ואני אומר, אם יש סיכוי שהמתווה הזה לא מחייב את החברות להוציא את הגז, המתווה הזה לא טוב. הוא לא טוב לאלה שתומכים, והוא לא טוב לאלה שלא תומכים. תראה, בנושא הזה, אני צפיתי בוועידה שהייתה בתחילת החודש, שבהם דיברו, יותר נכון, צעקו שני צדדי המתרס, התומכים והמתנגדים. אף אחד מהם לא באמת הציע פתרון כלשהו. הכותרת היחידה שאפשר להוציא משם זה שמנכ"ל נובל אנרג'י התחייב בכל מקרה לפתח את המאגר. שיחתום, שזה יהיה כתוב. אם זה יהיה כתוב, שבמידה ואתה לא מפתח את הגז, את השדות גז האלה, ומוציא את הגז תוך 5 שנים, תוך 6 שנים, תוך 7 שנים, המאגר חוזר לידי מדינת ישראל. דרך אגב, על פי החוק היום, אם החברות לא מפתחות את השדות האלה עד סוף 2018, השדות אמורים לחזור לידי ממשלת ישראל. מה שהמתווה הזה עושה, הוא מעביר לבעלותם של החברות את השדות האלה בכל מקרה. אבל הוא לא מחייב אותם לפתח את השדות האלה. אתה לא חושב שבמתווה הראייה הארוכת טווח שכל המתנגדים אומרים, אבל בעוד 30 שנה לא יהיה גז, יגמרו את הגז לפני, זה לא קצת רחוק מדי להסתכל על משהו שאולי יהיו כבר חלופות, תחלופות ומאגרים נוספים? בשביל זה אני אומר, זה לא מה שמפריע לי דווקא. מה שמפריע לי זה שאתה תמצא את עצמך עם מתווה, למרות שוויתרת במחירים, ויתרת בייצוא, ויתרת בכל נושא אפשרי, אבל גם לא קיבלת שדה מפותח. כך מה שאומרים, חיה ונראה. אודי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לך, נועם.